שלום, חודש טוב טוב, חודש טוב, חודש סיוון, קבלת התורה ומבורך. בשמחה ובפנימיות, בעזרת השם. כן, זה החודש של היום הולדת שלי. בעזרת השם, נולדת בזמן טוב. מ"ה לעומר. כן, זרוק חוטרה לאווירה, העיקר יעקאי. כשתזרוק מקל לאוויר, הוא ייפול כן, תמיד ארצה, על עיקרו, למקורו. כן. נחלה בלי מצרים, הנחילו אבותינו רבותינו הקדושים לכבוד חסידים הראשונים, אשר בני בניהם ובני בנותיהם לדורותיהם, באיזה מדינה וסביבה שיהיו, יהיה אצלם אותו העיקריה. עיקרה, עיקרה, העיקרה, העיקר, כן. והוא המשכת פנימיות הלב אל צור מחצבתו. לפעמים העיקרה מכוסה ונעלם בכמה לבושים. וזאת היא עבודת החפץ בחיים, להסיר את הכיסויים ולקבוע לו זמני לימוד בתורת החסידות, ולנהוג במנהגי הדת החסידים. כמו יפה. שאת עושה. מה אני עושה? לומדת חסידות כל יום. חסר לי עוד המון, הלוואי, אני בדיוק גם קיבלתי על עצמי קבלה להוסיף בלימוד החסידיות, שלחתי בקבוצה על זה שהרבי, כתבתי לרבי בקשה לברכה ולחודש טוב וכולי, ואז הוא, לא כתבתי בעצם, רק דיברתי איתו, ביקשתי ברכה, ואז התשובה הייתה שילמד יותר חסידות, זה בעצם העיקרון, כי לימודי חסידות מחזקים את הבן אדם ועוזרים לו גם בגשמיות וגם ברוחניות. תקראי את זה בקבוצה, אז את... אז בואי נחזור רגע על בעצם מה קראנו פה. כן, אז יפה. זרוק מקל לאוויר, והוא ייפול על שורשו, על עיקרה, על השורש, לא על הקצה ההפוך, אלא על השורש. והוא מדבר על זה שבעצם גם אם מישהו מהמשפחה יצא מהדרך, אבל הסבא הוא היה במקור חסיד או יהודי שומר מצוות, אז גם אם יתרחק הנכד, הוא יחזור למקור. אוקיי? כן. כל אדם בעצם, בסופו של דבר, רוצה לחזור למקור. אה. זאת האמת. זאת האמת. ומה זה נחלה, כשהוא אומר נחלה בלי מצרים, מה הכוונה? ככה הוא מתחיל, נחלה בלי מצרים, הנחילו אבותינו רבותינו הקדושים. למה, כאילו, מה זה הביטוי הזה? ללא גבולות. ללא גבולות. זה לא גבול. הכל בדיוק, הכל ירושה לנו מאבותינו בכלל. כל האמונה ירושה מאבותינו. כמו מתנה שקיבלנו. ירשנו את האהבה ואת האמונה מאבותינו הקדושים. אז זה עובר מדור לדור. אז אם אנחנו כרגע בדור כזה שהוא קצת או הרבה מרוחק, כל אחד לפי מקומו, אז בסוף כולם יגיעו למקור שלהם. זה בעצם, זה אמן. מבינה? כן, זה קצת מעודד אותי. זה מאוד מעודד אותי, כי זה, תשמעי, שנים על גבי שנים, אני מחכה לראות מישהו מכיוון מסוים, שוואי, שיהיה כבר שינוי. זה לא, אבל את יודעת מה, אם הרבי אומר, זה הרבי יודע. וכמובן, הרבי הרייץ. אז שנזכה בעזרת השם, האמת היא, אם יש לך זמן, ואם את יכולה לשמוע סיפור שסיפרה היא על גברת וולף, שנותנת את השיעור על יהודי שלמד בתומכי תמימים אצל הרבי הרש"ב. הרבי הרש"ב זה האבא של הרבי הרייץ. ואחר כך הוא עזב, והתרחק לגמרי, אבל הבת הייתה קצת קרובה, והנכדה עוד יותר קרובה, ובקיצור, הם נפגשו, הוא אמר, כשהוא יחזור בתשובה, זה יהיה יום מיוחד, משהו כזה. ואז מה שקרה באמת, זה שהוא יום אחד ביקש להניח תפילין, שיראו לו איך מניחים תפילין, הוא כנראה שכח, ובדרך הוא הגיע הוא נסע, והייתה תאונה והוא הלך לעולמו. זה היה יום שהוא חזר בתשובה. זה סיפור עצוב. היה פה סיפורי אימה, יונה. לא, אבל זה אומר שהוא הבטיח שהוא יחזור בתשובה. אז הוא אמר, ביום שאני אחזור בתשובה, כך וכך יהיה. הוא לא חזה אסון.
אבל הוא אמר, זה יהיה יום מיוחד. קיצור, הוא חזר טוב, בתשובה, אבל הוא חזר בהרהור תשובה, זה מה שהיה לו, הרהור תשובה, והוא חזר בתשובה. אז שנזכה לחזור בתשובה, איך אומרים, בנחת, בחסד ורחמים. אמן, שיהיה חודש טוב חודש ומבורך. מעולה. כאן זלביה? לא, ביום שישי אני מכינה. את רוצה? יאללה. יש. לא, לכבוד ראש חודש, אני יודעת.